שלום, מדברת בת שבע טל, מאמנת לילדים ובני נוער. כאן באולפן אנחנו משדרים מדי יום רביעי זינוק לחיים, תוכנית של רעיונות, עצות, בקשות, מכתבים שלכם, שיתופים, איך להצליח, איך לזנק טוב יותר. אני משדרת, נהנת ומזמינה אתכם להתקשר ולספר לנו על כל הרעיונות שלכם, החוויות שלכם בית הספר, בבית. לעונג לי להיות כאן ואני ממליצה בחום. גם אני משדרת ברדיונית. בת שבע טל, מנהלת מרכז לאימון וייעוץ לילדים ונוער, הורים ומורים.